היה היה מלך שהיה לו שר יהודי, שר יהודי חכם, נבון, תמים וצדיק. יצאו יום אחד המלך והשר שלו למסע ציד, והמלך אומר לשר, תכין לי בבקשה את הנשק. היהודי מכין לו את הנשק, מגיש את זה למלך ופוף, נפלט כדור. והכדור מוריד למלך את האגודל. המלך, מה עשית עלי? קדימה לכלא! הוא שם את השר בכלא. השר אמר לו, לא נורא המלך, הכל לטובה, הכל לטובה. אמר לו, מה לטובה? אין לי אגודל, אין לי אגודל! אמר לו, השר, הכל לטובה. אין בעיה, תחשוב על זה בכלא שהכל לטובה. שנה שלמה השר בכלא. המלך, בלי אגודל, אבל לאט לאט חזר לתפקוד. החליט לצאת למסע ציד לבד. לא רוצה עוזרים, תודה רבה שניסיון לא טוב בזה. נכנסתי מהבה היער ותפסו אותו שבט קניבלים. תפסו אותו וחליטו לעשות אותו על האש. בא הצ'יף, ראש השבט, לבדוק את הסחורה החדשה. עובר ככה, סורק את המלך, ופתאום רואה, אין לו אגודל. איך? לא אוכלים כזה דבר, זה בעל מום. בא לי להקיא פה, יאללה, תעיפו אותו מפה. המלך חזר לממלכה, מאושר, חיים שלו ניצלו. עכשיו הוא הבין מה שהשר שלו אמר, הכל לטובה. זה שלא היה לו אגודל, הוא ניצל. אז הוא בא לשחרר את השר, מחבק אותו, מנשק אותו, תסלח לי אח שלי, תסלח לי, אתה צודק, הכל לטובה. זכות שלא היה לי אגודל, ניצלתי. אבל השר שלי שאלה לשאול אותך, מלא אגודל היה לטובה, הבנתי. אבל זה שהיית בכלא עכשיו שנה שלמה, זה גם היה לטובה? אמר לו השר, ברור. כי אם אני לא הייתי בכלא, הייתי יוצא איתך על המסע ציד. אז אותך לא היו אוכלים, כי אין לך אגודל. אבל מה הייתי? הבנת? הכל לטובה. לא תמיד רואים את זה, אולי בסוף. כן, שבהצלחה.